שלום לכולם, ברוכים השבים לקורס באינטרנטי בפרסום מאומן בפייסבוק. אני משה, והיום אנחנו הולכים לעבור על שיעור מספר 4 בסוגי הקמפיינים השונים. בדקות הקרובות אני אעבור בעצם על סוגי הקמפיינים השונים, מה אומר כל סוג קמפיין, מה יכול להתאים לי, איך זה נראה בפועל. באמת אני אנסה להעביר, כי אני יודע שזה אחת השאלות הכי נוגעות לבעלי עסקים, זה להבין בעצם בתוך כל ים האפשרויות האלה, מה מתאים לי, מה אני צריך לבחור שישרת הכי הרבה את האינטרסים שלי. אז בואו נתחיל. אז כדי להגיע למסך הזה, אז קודם כל פתחתי צור קמפיין חדש. בשיעור הקודם בעצם למדנו על כל הכפתורים במנהל המודעות, אז אני מגיע למסך הזה שאני לוחץ על הכפתור הירוק של צור קמפיין חדש. זה המסך הראשון שאני רואה. ופה בעצם פייסבוק מבקש ממני לבחור בעצם את מטרת הקמפיין. מה זה אומר מטרת הקמפיין ומה זה אמור להשפיע עליי? מטרת הקמפיין זה בעצם הדרך שלי להגיד לפייסבוק מה מעניין אותי בקמפיין. זאת אומרת, אני רוצה להגיד לפייסבוק, בעצם האלגוריתם של פייסבוק רוצה להתאים את עצמו כדי לשרת הכי הרבה את האינטרסים שלי. אז לפי המטרה של הקמפיין אני אומר לו, תקשיב, אני רוצה עכשיו שיהיה לי כמה שיותר תפוצה, או אני רוצה שיהיה לי תנועה, או אני רוצה שיהיה לי לידים, וכן הלאה וכן הלאה. אז בואו נעבור בעצם על הקמפיינים, ואנחנו נראה באמת איך פייסבוק מקבל את הדיווח ממני, איך הוא לומד ממני מה אני רוצה. אז נגיע לחלק הראשון, העמודה הראשונה זה הגברת מודעות. פה באמת יש לי שתי אפשרויות של הגברת מודעות למותג ותפוצה. בעצם אלה האפשרויות האלה, אני אבחר אותם אם אני רוצה לייצר איזושהי חשיפה מאוד מאוד רחבה ומהירה. זאת אומרת, כל מה שמעניין אותי פה זה כמה שיותר אנשים שיראו את זה, ובעצם אני אשתמש באופציות האלה. זה אופציות שמעולות לייצר אותם, או שאני רוצה לייצר מודעות למותג שלי. יש אפשרות אחר כך למדוד אפילו עם פייסבוק, זה כמובן בתקציבים גדולים יותר, אבל לראות כמה השפיע הקמפיין הזה עבור לקוחות. אבל בגדול, הגברת המודעות זה בעצם הדרך שלי להגיע לקהל יעד מאוד מאוד רחב, בלי להתעכב על שום מאפיין אחר. אני רוצה כרגע להשיק איזשהו מוצר חדש, אני כרגע רוצה להשיק איזה משהו שהוא כולל להרבה אנשים באוכלוסייה, ולכן אני אבחר באופציה הזאת. האופציה הזאת היא מעולה, כי היא משיגה לי בעצם חשיפות בעלות נמוכה יותר מאופציות אחרות. דוגמה לקמפיין חשיפה, בסדר, זה דוגמה לקמפיין של חנן, לפני בעצם היציאה לאוויר של האלבום. בעצם פה עשינו קמפיין חשיפה, קמפיין תפוצה, בעצם כדי להגיע לכמה שיותר אנשים. עדיין לא היה לנו איזושהי בחירה של קהל יעד, היה לנו איזושהי עדפה מסוימת, אבל רצינו באמת ליצור איזשהו בוסט מסיבי לפני היציאה לאוויר, לפני גלגלץ. אז באמת זה מה שעשינו, עשינו קמפיין תפוצה. המטרה הבאה היא בעצם, העמודה הבאה היא שיקול. מה זה אומר שיקול? בעצם זה הדרך שלי להשפיע על שיקול הקנייה אצל הלקוח, או שיקול תפיצת המותג, או כאלה דברים. אז נתחיל עם הקמפיין הראשון, שזה קמפיין תנועה. קמפיין תנועה זה בעצם אחד הקמפיינים הכי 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 פופולריים מאז הוא מתעמד בפייסבוק. זה פשוט אומר שאני רוצה למקד כך שברגע שבן אדם ילחץ על המודעה, המודעה תיקח אותו לאתר חיצוני או דף נחיתה או אתר. בסדר? זה אחד הקמפיינים הכי נפוצים שיש היום ברשת, בין אם זה לדף נחיתה, בין אם זה לאתר מחירות. זה קמפיין תנועה. בעצם פה אני אומר לפייסבוק, תקשיב, אני רוצה שתכוון את המודעה שלי לאנשים שהכי הרבה צפויים להקליק על המודעה. בסדר? אני אומר לפייסבוק, אני רוצה קליקים באתר. אז פייסבוק יחפש את האנשים שהכי הרבה מקליקים על אתרים ויציג להם את המודעה הזאת. דוגמה לקמפיין, בקמפיין תנועה. בסדר, יש לנו פה איזשהו מודעה שמובילה לאתר מסוים, להזמנת, פה זה במקרה הזה זה להזמנת אוכל, וזה דוגמה לקמפיין תנועה לאתר. חשוב להדגיש שרוב הקמפיינים, רוב המודעות עצמם, הם יראו אותו דבר, פחות או יותר, עם שינויים קלים מאוד, אבל מה שמשפיע על על המטרת הקמפיין זה מאחורי הקלעים, באלגוריתם של פייסבוק, ושם זה באמת עיקר השינוי. במודעה עצמה אנחנו לא נראה יותר מדי שינויים.
קמפיין מעורבות. בסדר, אני רוצה לייצר מעורבות בפרסום, בפוסט שלי, אני רוצה לעשות הגרלה, אני רוצה לעשות, לקדם אירוע מסוים, לקדם הופעה מסוימת. אז אני רוצה לייצר קמפיין מעורבות, שבו אני אומר לפייסבוק, תציג את המודעה למי שהכי הרבה אנשים, הכי הרבה אנשים שצפויים להיות מעורבים במודעה שלי. מה זה מעורבות? מעורבות זה תגובות, זה לייקים, זה שרים, כל מה שקשור בעצם מתעסק עם הפוסט. אז אני אומר לפייסבוק, תקשיב, תציג את זה לאנשים שהכי הרבה מעורבים בפוסטים, כי אני רוצה לקבל הרבה שיתופים, או הרבה לייקים, או הרבה תגובות. ואז גם המודל התשלום שלי, אגב, יהיה לפי מעורבות. דוגמה לקמפיין מעורבות שעשינו, זה קמפיין לברק תאורה, עשינו פה איזושהי תחרות, בסדר? התחרות שבה הקהל יעד מתבקש להגיב בצורה מסוימת, לעשות לייק, לעשות, לספר בתגובה, ולכן פה בעצם קיוונו את זה בעיקר לאנשים שהם מעורבים בדפים, כי באמת רצינו לייצר פה הרבה מעורבות של דפים, והקמפיין הזה היה מאוד מאוד מוצלח, בתקציב יחסית נמוך, השגנו תוצאה מאוד מאוד יפה. שיקול הבא בעצם זה צפיות בסרטון. יש לי איזשהו סרטון ואני רוצה לייצר הרבה צפיות לסרטון הזה, שזה קמפיין שאני מאוד אוהב, כי זה קמפיין שהוא יחסית זול, והוא מקבל תפוצה מאוד מאוד רחבה. אז אם יש לי איזשהו סרטון מחירתי, או סרטון תדמיתי, או איזשהו סרטון ויראלי, או איזשהו משהו שקשור, שמקדם את העסק שלי, או שמקדם את האינטרסים שלי, אני אבחר דווקא בצפיות בסרטון. אני יכול להגיד שבעיקרון זה פחות מתאים להארד סייל, לתחומים שהם מחירתיים ממש, אבל זה גם יכול להתאים. יש לי קמפיינים שהם כן מתאימים, ויש לי קמפיינים שהם פחות. בדרך כלל שאני רוצה להשיג יותר לידים, אני משתמש בתמונה, אבל פחות בסרטון, אבל חשוב מאוד לציין שפה, ברגע שאני מקליק על המודעה, בוא נראה את המודעה, ברגע שאני מקליק על המודעה, אז זה בעיקר הצפייה בסרטון ולא הקלקה, הוא לא מוביל אותי לאתר נחיתה מסוים. בסדר? ולכן אם אני רוצה להפנות אנשים לאיזשהו אתר, שיראו את הסרטון ואז ייכנסו לאתר, אז אני צריך להוסיף את הקישור של הסרטון, קישור של האתר, ברמת הטקסט בפוסט. קמפיין לידים. כלי מעולה ליצירת לידים ללא צורך בדף נחיתה. זה קמפיין שאני מאוד מאוד אוהב. יש לו המון שימושים, בין אם אתם רוצים להקים קמפיין ואין לכם אפשרות להקים דף נחיתה, או פשוט אתם חושבים שזה יותר אפקטיבי, אז זה קמפיין מעולה עבורכם. זה קמפיין שבעצם נפתח, יש מודעה, ברגע שהלקוח לוחץ על המודעה, נפתח לו טופס צור קשר בפייסבוק עצמו, הוא לא צריך לצאת החוצה, ואז בעצם אתם מקבלים את הליד לתוך הדף פייסבוק שלכם, שזה בעצם קמפיין שמקל על האפשרות להשאיר לידים. אני מאוד אוהב את הקמפיין הזה, ממליץ להשתמש בו. איך נראה קמפיין לידים? נניח שזה בעצם המודעה. שוב פעם, אתם רואים מודעה, נראית אותו דבר, הכל רגיל. ברגע שאני לוחץ על, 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 על המודעה, נפתח לי טופס. בסדר? אני יכול לשלוט על, על הקמה של הטופס הזה. אני יכול לשלוט איך הוא ייראה, מה יהיה כתוב פה. ופה אתם יכולים לשים לב שברגע שלחצתי על המודעה, כל הפרטים שלי כבר מופיעים בתוך הטופס עצמו. זה משהו גאוני. בעצם ללקוח לא נשאר שום דבר לעשות, אלא רק ללחוץ הבא ושלח. בעצם בשתי כפתורים שהוא לחץ, קיבלתי ליד. בסדר? אז יש פה באמת קלות, שאפשר להגיד קלות הבלתי נסבלת להשאיר ליד. זה כל כך קל להשאיר ליד, אנשים אפילו לא צריכים להכניס לא את הטלפון, לא את האימייל, תחשבו שאתם מכניסים אנשים לדף נחיתה, הם צריכים ללחוץ את המייל, ללחוץ את להכניס את הטלפון, לא תמיד זה נוח, לא תמיד זה רספונסיבי, ואז אנשים נוטשים פשוט. פה הם לא צריכים לעשות שום דבר, הם פשוט לוחצים על המודעה, ולוחצים או הבא או שלח, וקיבלנו ליד. זה דבר אדיר, אנחנו יכולים לערוך באמת את כל השדות שיש, אנחנו יכולים להוסיף שדות, להוריד שדות, נעבור על זה בהמשך, אבל זה קמפיין שהוא מאוד מאוד מומלץ. קמפיין הבא זה קמפיין הודעות. קמפיין הודעות זה בעצם אחד, זה קמפיין, סוג של קמפיין חדש בפייסבוק יחסית. זה אומר שבעצם הקמפיין הזה הוא קמפיין ליצירת פניות של לקוחות בצ'אט של הפייסבוק. אנחנו יודעים שהצ'אט של הפייסבוק זה תחום שהוא מאוד מאוד מתפתח עם כל הצ'אט בוטים. בעצם היכולת שלנו בעצם להגדיר
את הצ'אט של פייסבוק כערוץ מרכזי לשיח ביני לבין הלקוח, אז בעצם המודעה הזאת דרכן יכול לעורר שיח ביני לבין הלקוח. זה תחום שמאוד מאוד מתפתח והוא מומלץ. איך זה נראה הדבר הזה? זה בעצם קמפיין רגיל שברגע שהוא לחץ על הקמפיין, נפתח לו בעצם הצ'אט של פייסבוק, ואני מתחיל איתו ממש בדו שיח. מיד אחרי שהוא לחץ על המודעה, אני מתחיל איתו בדו שיח. זה מעולה. בטח ובטח שאם יש לכם, אם אתם חושבים, או יש לכם צ'אטבוט, שאז זה בכלל מגניב. זה לגבי הקמפיין הודעות. אמרות. החלק השמאלי של הקמת הקמפיין זה אמרות. הקמפיין הראשון זה אמרות. בעצם אני אומר לפייסבוק, אני צריך להגדיר לפייסבוק מה זה אמרה. זאת אומרת שנניח שאני רוצה שכל מי ש קנה או ממיר בעצם, בסדר? אני רוצה להגיד, אני אומר לפייסבוק, תראה את המודעה שלי לכל מי שסביר להניח שהוא מבצע אמרות. אוקיי? אני אומר לפייסבוק, תן לי את זה על בסיס תוצאה מסוימת. זאת אומרת, אני, כל מה שאני רוצה זה שהם, אגב, מה זה אמרות? אולי לא אמרתי את זה, אבל אמרה זה פשוט הדרך שלי להגדיר מה אני רוצה מהקמפיין. זה יכול להיות אמרה, אמרה יכולה להיות ליד, יכול להיות מכירה בחנות, זה יכול להיות הודעה, וזה יכול להיות סתם לייק, יכול להיות שזה גם האמרה מבחינתי. אמרה זה מה שאני מגדיר שזה המטרה של הקמפיין שלי. נגיד אני רוצה מכירה באתר, אז זה יהיה האמרה שלי. אוקיי? אז זה קמפיינים שבעיקר מוכוונים לחנויות אונליין, בעיקר, שזה בעצם קמפיין האמרות, יכול להיות גם לידים. הקמפיין הבא זה המכירה מקטלוג, שזה בעצם אפשרות להגיד לפייסבוק, להעלות לפייסבוק סוג של קטלוג מוצרים, זה מעולה לאתרי מחירות. נניח שיש לי איזשהו אתר עם הרבה מוצרים, אני רוצה להעלות את הקטלוג שלי לפייסבוק, ואז יש לי אפשרות לייצר איזשהו קמפיין, שזה קמפיין למתקדמים, זה לא בשלב הזה, זה קמפיין של רימרקטינג דינמי, שבו בעצם אני יכול, פייסבוק יודע לייצר לי מגוון מודעות שונות בעצמו, לפי המוצר שיש לי בחנות ולפי ההתנהגות של הגולש בתוך החנות. זה קצת פייסבוק למתקדמים מאוד. כרגע לא ניגע בזה, לא ניכנס לזה. האופציה השלישית שאני רוצה לדבר עליה זה ביקורים בחנות. אחד האתגרים הכי גדולים שהיה עד היום בעניין של חנויות פיזיות, זה למעשה חנות פיזית מפרסמת בפייסבוק, מגיעים אליהם אנשים לחנות, הם לא יודעים אם זה הגיע מהפרסום או לא הגיע מהפרסום, סתם הוא עבר אורח, עובר אורח ונכנס. ולכן היה קשה מאוד למדוד את ה... אז השתמשו בכל מיני כלים כמו ואוצ'רים או שוברים מסוימים, ואז ככה אנחנו פחות או יותר נדע שהוא הגיע מהקמפיין, אבל זה לא היה ברמה, זה לא היה יעיל. היום פייסבוק הרים את הכפפה, ובעצם מה שהיא עושה, היא יודעת לייצר, למדוד את הקמפיין לפי ביקורים ממש בחנות, ביקורים פיזיים. זאת אומרת שאם אני גולש ונחשפתי למודעה מסוימת ונכנסתי אליה, ואחרי יומיים נכנסתי לחנות, אני פיזית נכנסתי לחנות, אז פייסבוק ירשום את זה כאמרה, כי הוא, קודם כל הוא יודע איפה אנחנו בכל רגע נתון, וברגע שהוא מזהה שנכנסנו לחנות הזאת שהוגדרה, אז הוא יספור את זה כאמרה על הקמפיין של אותה חנות. זה פיצ'ר חדש שמציע משהו שעד היום לא נגעו בו, שזה בעצם מדידה פיזית של חנויות. אוקיי, אז עד כאן לגבי סוגי הקמפיינים השונים בפייסבוק. אם למי שיש שאלות לגבי סוגי הקמפיינים השונים ומה מתאים לו, אז אתם מוזמנים שוב פעם להשאיר הודעה או בקבוצת הפייסבוק שלנו או בערוץ הוואטסאפ שלנו. אחד מהמנטורים שלנו יעזור לכם. אתם מוזמנים, אם לא עונים לכם, אתם מוזמנים לשלוח אליי מייל. אני מקווה שיהיה לכם המון בהצלחה ונתראה בסרטון הבא.